היי בנות, היום אני בעצם מראה לכם את כל האיפור שלי ואני מקווה שתהנו, אז בואו נתחיל. אוקיי, אלה כל הספוטונים והליפגלוסים שלי. יש לי פה כל מיני, יש לי של מיי קוסמטיקס, יש לי של ביוטי קר, אני חושבת שזה מייבלין, ללין, נינו רוזנבלום, שהוא ספוטון שאני ממש אוהבת, רק הטעם שלו והריח שלו לא משהו. ספוטון נגד יורש של בודי שופ, פשוט נרס לי הקופסה של זה אז החלפתי. יש לי של וואו, של ניביה, ג'ד, לוריאל, עוד ביוטי קר, למקיאז'. יש לי פה טונות של ספוטונים, פשוט יש לי מחלה קטנה לספוטונים, זה הכל. ושל ליידי קר גם, כל מיני. אוקיי, סיימנו עם הספוטונים והליפגלוסים, ונעבור למזוודת איפור שלי. יש לי מזוודת איפור, ובתוכה רוב האיפור שלי לפחות, לא כולל כל הפלטות שלי. אוקיי, במגירה הראשונה יש לי אייליינרים, יש לי של ביוטי קר, יש לי מסקרה של לוריאל, אייליינר של ג'ד, סופט טאץ', צללית, אייליינרים של אנדריה, כל מיני אייליינרים, ליידי קר, וואו, מה זה, עם מקיאז', כל מיני. כשפותחים, פה יש לי צלליות שהן יחידות, יש לי של ליידי קר, וואו, עם מקיאז', ג'ד, חברה שאני לא יודעת, וואו, סאבה, מה זה? זה טופ ליידי, פריימר של ביוטי קר, צלית של ליידי קר, צליות קרם דרימוס של מייבלין, וזהו, סט שני. יש לי פה מסקרות, יש לי של קלאסיק, ביוטי קר, פופה, קליניק, ג'ייד, והפריימר המפורסם שלי של סמשבוקס. בשני יש לי את כל העפרונות לעיניים, יש לי, אוקיי, זה אני לא יודעת, זה אחותי. יש לי גם לשפתיים, יש לי של ג'ד, וט אנד ווילד, קלאסיק, קליניק, לוריאל, קרוליין, ליידי קר, מה זה? זה דנה ביוטי, וכל מיני. הבא זה, יש לי פה את כל הסמקים, פודרות, מייקאפים, קונסילרים, הכל. יש לי פה קונסילר, מייקאפ, אני מתבלבלת לגמרי. יש לי פה פודרה של ג'ד, פודרה של מייבלין, ביבי קרים, מייקאפ של מייבלין או מייקאפ של מייבלין, קונסילר של אלין, קונסילר של דוקטור אור, פודרה של אלין, קונסילר של רבלון שהוא ממש טוב, אני ממליצה. בואו נראה, זה של ג'ד, צמק של ג'ד, רביעיית צמקים של קלאסיק, אני אפתח את זה, רביעיית צמקים של קלאסיק, מיי קוסמטיק, ג'ד, שזה שבור לגמרי, אבל אני ממש אהבתי אותו וקשה להיפרד, סתם. של מייבלין, דרים טאץ' בלאש, וליידי קר. יש לי וואו, יש לי ברונזר של ביוטי קר,
זה בעצם כל האיפור שלי, לא כולל הפלטות, כבר אמרתי. וזהו בנות. מקווה שנהניתן ונתראה בסרטון הבא. ביי!